שלום לכולם. היום אני רוצה לדבר על חידה מעניינת ששאלו אותי. יש לנו חדר עגול. אנחנו הולכים בחדר הזה, מסתובבים בו, ואנחנו לא יודעים מתי החדר מתחיל ומתי הוא נגמר. אנחנו יכולים ללכת לכל כיוון, וכל מה שאנחנו רואים זה דלתות, שבתוך כל דלת יש חדר, ובחדר דלוק האור. כל מה שאנחנו יכולים זה לבוא לדלת, לכבות בה את האור, או להדליק את האור. האור, כפי שאתם רואים מלכתחילה, בחלק מהחדרים דלוק, בחלקם כבוי, והסדר הוא אקראי לחלוטין. לכן, אנחנו לא יכולים בשום דרך לחזות מראש האם האור יהיה דלוק או כבוי בחדר. המטרה שלנו זה לספור כמה חדרים יש. עכשיו, הקושי שלנו, כפי שאתם רואים, זה שאנחנו לא יודעים כמה אנחנו באמת מסתובבים, מה גודל הסיבוב. אולי יש 10 חדרים, אולי 20, אולי 200, אולי 1,000,000. אין לנו שום דרך לספור. אז איך אנחנו נפתור את החידה הזאת? ובכן, מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא איזושהי שיטה שבה אנחנו נוכל לסמן איזשהו חדר שנדע בוודאות שזה החדר שלנו. עכשיו, שיטה שהציעו לי פעם, ורוב האנשים חושבים עליה, זה לכבות פשוט את האור בכל החדרים, ואז להדליק באחד וללכת במעגלים ולספור. הבעיה בשיטה הזאת זה שאנחנו לא יודעים מה גודל המעגל. יכול להיות שיש פה איזה 200 דלתות, ולא משנה כמה נכבה, אנחנו בסופו של דבר נגיע לאיזשהו רצף של דלתות שכולם מחובים, ולא נדע אם סיימנו סיבוב, התחלנו 3 סיבובים ברצף, או שאנחנו בכלל לא בכיוון אפילו, ולמעשה יש עוד איזה 1,000,000 דלתות מלפנינו. אז אנחנו צריכים איזושהי שיטה שהיא ודאית, שאנחנו נדע ב100% שהדלת שממנה התחלנו זו הדלת שבה סיימנו. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לכבות ולהדליק את האור, אנחנו יכולים ללכת ימינה ושמאלה, ואנחנו יכולים לספור כמה צעדים עשינו. אז הפתרון לחידה הזאת הוא מאוד יצירתי, הוא מאוד יפה. כשהראו לי אותו אני כל כך התלהבתי החלטתי לעשות מזה פוסט לבלוג שלי. אז ככה פותרים את החידה. נתחיל בדלת אחת אקראית, לא משנה איזו, ונדליק בה את האור. נלך צעד אחד קדימה ונוודא שהאור כבוי. נלך צעד אחד אחורה ונוודא שהאור עדיין דלוק. זאת אומרת שפה עוד לא היינו. נלך 2 צעדים קדימה ושוב הגענו לדלת עם אור דלוק. מה הסיכוי שהדלת הזאת והדלת הזאת היא אותה דלת? פשוט עשינו סיבוב. אז בשביל לבדוק את זה, אנחנו נלך 1, 2, נכבה פה את האור. עכשיו, אם חיבינו אותו פה, והדלת לפני 2 צעדים הייתה אותה דלת, אז שם היא תהיה כבויה. אז בואו נחזור 1, 2, האור עדיין דולק. זאת אומרת שהדלת הזאת והדלת הזאת היא לא אותה דלת. נמשיך. זו נקודת ההתחלה שלנו. 1, 2, 3. אז פה אור כבוי כבר, אז אנחנו יודעים שזה לא דלת ההתחלה. נמשיך.
4, נכבה את האור. אם יש סך הכל 4 דלתות, זה אומר שחיבינו את האור בדלת הראשונה. אז אם נחזור עכשיו 4 אחורה, נראה שהאור כבוי. אז 1, 2, 3, 4. לא, האור עדיין דלוק. אז נמשיך ללכת. 1, 2, 3, 4, 5. נכבה פה. 1, 2, 3, 4, 5. האור עדיין דולק. 1, 2, 3, 4, 5, 6. נכבה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. האור עדיין דולק. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. נכבה פה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. עדיין דולק האור. זאת אומרת שעוד לא היינו שם. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. האור עדיין דולק. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. האור עדיין דולק, אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. זהו. עכשיו אני יודע שפתרתי את החידה. אני יודע שכל הדלתות האור שלהם כבוי. זה אומר שעברתי על כולם. כי תשימו לב שהדלת שהתחלתי ממנה הייתה האור בה היה דלוק. אבל כשחזרתי אליה האור בה היה כבוי. מה זה אומר? זה אומר שחיביתי אותו. מתי חיביתי אותו? כשהגעתי ל-11. אז יש 11 דלתות. תודה רבה שצפיתם.